יואו יואו, מה העניינים? אנחנו היום מפסיקים להיות עדר של כבשים. אותנו לא ידרסו, אנחנו לא כבשים, לא יגזזו אותנו, לא ישדדו אותנו, לא פקידים, לא כל מיני אנשים שבאים לחגוג לנו על הגב, לא יבנו עלינו עיר. מה אנחנו רוצים? מה? רוצים בס תופים, רוצים ניגונים. אנחנו לא כבשים. אני רוצה לשמוע אתם אומרים שאתם לא כבשים. לא כבשים. אנחנו לא כבשים. אנחנו לא כבשים. אנחנו לא כבשים. אנחנו לא נשרוף, אנחנו לא נערוס כלום.
אנחנו רק באים שיקשיבו לנו. אומר לי החילוני הראשון, אומר לי החילוני הראשון, חלוצי הדור השני, אוהבים את כולכם.